האורחת הבאה שלנו היא לא רק טיקטוקרית, אלא היא גם זמרת צעירה וכישרונית, אז אני שמחה להזמין לפה חברה טובה, קבלו את אנה זר! בואי, בואי, הנה. פתח, פתח. היי, אנה, אנה, תני לי מרפק, תני לי מרפק. שלום, מה קורה? שלום. אנה, שלום, אמא. יש פרס. המרפק, המרפק. נכון, יפה. איפה מיקרופון? את צריכה את מיקרופון, בבקשה, זה שלך. אנה, יש פרס, את מוכנה לראות מה הפרס? אימאלה, כן, אני מתרגשת. בבקשה, אנה זק. בבקשה. וואו. בבקשה. תודה רבה לך, קווין. שלנו לבד, אף אחד לא עזר לנו. נכון. בבקשה. ממש לא דובית הכותב. הכבוד, כל הכבוד. מדהים. כל הכבוד. מדהים. תודה רבה לכם, וואו. רוצה להגיד תודות, בבקשה, זה הזמן. כן, לשאת נאום. וואו, ברור. קודם כל, תודה רבה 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 שבחרתם אותי, זה מאוד מרגש. אוקיי, זה מצחיק ככה. קודם כל אני רוצה להגיד תודה ענקית, זה מאוד מרגש. ואני מאוד מעריכה את זה. אי אפשר ככה, אבל... אוקיי, סתם, ברצינות, ממש ממש תודה. די, אתם לא רציניים. סליחה, סליחה, הנה, תודות, תודות, תודות. זה באמת משהו מרגש, אני רוצה להודות כמו שצריך. צודקת. שלוש. תודה רבה רבה לכולם, אני מאוד מעריכה את זה. האמת שטיקטוק התחיל ממשהו שנורא תחביב, והפך להיות משהו נורא גדול, שזה בכלל מרגש שעכשיו אני מקבלת על זה פרס, ולא מובן מאליו, אז תודה רבה לכם! אנה, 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 אנה! רגע, אנה, אבל מעבר לטיקטוק, אנחנו יודעים שאת גם זמרת, ויש לך גם שירים שהוצאת, בואי תספרי לנו על זה גם. טוב, אז גם עכשיו אני הרבה יותר משקיעה ב... קריירת המוזיקה שלי ומוציאה שירים, וזה משהו שאני נורא נורא אוהבת. יוצא לך בזמן הבידוד ובזמן הקורונה לעבוד על שירים חדשים? וואו, לגמרי, זה באמת... עכשיו אני מנסה ללכת כמה שיותר לאופנים ולעבוד על תכנים חדשים ושירים חדשים. איזה כיף. אז זה מאוד כיף, והשיר האחרון שעשה לי זה בלוק. בלוק, אתה ביי. בגלל זה קיבלת בלוק. ביי. טו ביי. וואו, יוש. טוב, אז יש לנו את הקליפ לשיר שלך, ובואו נראה קטע ממנו. יאללה. כבר לא בא לי, זה לא בא לי טוב. לא נראה לי, לא עושה לי טוב. לא נורמלי, הולכת עד הסוף. אז די נגמר לי, ולא אכפת לי מכלום. נשארת בלי כלום. עכשיו אני צוחקת, לא חיוך עקום. איזה כיף לה. מילים כדורבנות, באמת, תודה רבה. מדהים, מדהים, מדהים. זה היה נרגש. אוקיי, חברים, אתם מוכנים לאתגר? לא! עומר פלוס שירה. מה? אנחנו עושים הכל. תקשיבו טוב. אנה, יש לך את השיר טיקטוק, נכון? נכון. שיש לו ריקוד טיקטוק. מה את אומרת שאנחנו נלמד אותם את הריקוד טיקטוק בזמן שאנחנו מחשמלים אותם? אני חושבת שאני אחשמל אותך הפעם. אז אני חושב שיש לי רעיון. אני ככה, אתם יודעים, אני לא טוב בטיקטוק, אין לי טיקטוק, אני עדיין לא מבין את הדבר הזה, כולם יודעים. אבל אתם! כולם התחשבו בי, אני אהיה ככה, אני אחשמל אתכם, ואתם תעשו את זה. מה אתם אומרים? שירת בפנים? אני מחשמלת יחד עם עומר. אני לבד? כן, אתה ושירלי, וזה ואנה. אתה ושירלי ואנה, או אתה ואנה. אנה. אתה ואנה, את מתחשמלת? אנה מתה. ממש לא, כמובן. חברים, מישהו פה צריך להתחשמל בסופו של יום. אנה זה. אני לא מתעדבת. תקשיבו, אני... אנה, את מתחשמלת, יאללה מולה. אני לא מתעדבת. אימא! לא! אנה, אני מבטיח שאני אעדין, אני מתחייב. בבקשה, אנה, זה שלך. די, זה מפחיד אותי. אני מבטיח שאני אעדין. בסדר, זה בטיחותי. אני כל תוכנית מתחשמלת פה מחדש. איך הגעתי למצב הזה? אין לך מה לפחד. לא התכונן, לא ידע, ברידי. איפה שאתה נוח לך. מבטיח שאני אהיה איתך, עדין.
לא עושים סימן לפחד. איך אנחנו בסופו של דבר? חברים, רגע, זה עובד? קיבלת עכשיו? קיבלת זרם? לא צריך לפחד, הכל טוב. תפשיט איתו של גולנה. די, די. לא, זהו. אנה, את מוכנה? לא לפחד. אתם מוכנים? כן. לעמוד? תראי לי את הריקום. קדימה. איך זה הולך? איך אני אעשה את זה עם מיקרופון? איך זה הולך? אוקיי. הופה. מוכן? יאללה, שים את השיר. נורא מפחיד. קראתי לכל השכונה, זמן עובר בטיקטוק. די, עומס! אתה לא חשבה אותך? עומס, תוריד! בואו פעם אחת ללמד הריקוד. נראה את הריקוד, תוריד את זה. לא, היא לא עדיף. הריקוד, איך ללמוד כל... אתה יודע אותו. אני יודע, תני לעשות אבל פעם אחת, תמירו גם. קדימה. ו... זמן עובר... קראתי לכל השכונה, זמן עובר בטיקטוק. לא עשיתי כלום. מי שישים סטופ, מתלבשים בטיקטוק. כולם הם עלו על זה מהר, רק בטיקטוק. מי שישים סטופ. אוקיי, ביי! לא לחצתי, בחיי שלא לחצתי. בחיי. לא, אתם מדמיינים. היא אמרה, איי, זה הקפיץ לך תאי. סתם. יאללה, עכשיו. עכשיו אתם מתחשמנים. תן. קראתי לכל השכונה. אוקיי, חכה, שתתחיל לשיר. זמן עובר בטיקטוק. אוף! אין מי שישים סטופ. מתלבשים בטיקטוק. נפילה לא. כולם עלו את זה מהר. אתה לא כואב לך, הוא דלוק? בטיקטוק. אין מי שישים סטופ. עכשיו תעשה לה. אחי, זה לא עובד, היא חסינה לזה. יש! זה לא עובד. אין מה לעשות. אנה, תודה רבה שהיית איתנו, היה לנו ממש כיף. ברכות על השחייה. אנחנו אוהבים אותך. הפרס, אל תשכחי את הפרס. הפרס, אל תשכחי. תודה רבה לכם. תודה רבה, תודה רבה לאנה שהייתה איתנו.